וואו! תקשיבי, זה פשוט הדבר הכי גאוני שיש, אחות שלי, אפשר להשתמש בזה בתור סטפר. זה הנינג'ה. זה אתר. גם פעם קודמת היו חוקים, מיקה. נכון. איזה חוקים בדיוק היו לנו? הכל מותר. מותר. רוני המלך. 3 קרנות זה פנדל. איזה עוד חוקים צריך? מה? למה זה בחרוזים? זה כדי שאנחנו נזכור שחוקים יכולים להיות גם כיף. באמת כיף לי, ולא הבנתי למה. That one there was a violation, personally I wouldn't have it. טוב, בסדר, יאללה, רוני, בבקשה, נו באמת, בוא. קח. למחוק את החוקים שלא מקובלים עליי? לחתום! לחתום, רוני, נו באמת, לחתום. שכולנו מתחייבים לעמוד בכל החוקים האלה עד שההורים חוזרים, כאן ליד החתימה שלי. קדימה, בבקשה. כל עוד אני נושם, על החוקים אני לא חותם. מה זה, מה? מה שם בזה? זה מוכר לי, נו זה. טעם. טעם. וואי, כמה זמן לא טעמתי כזה. כן, מיקה פחות דוגלת בלשים טעם באוכל שלה. That one there was a violation, personally I wouldn't have it. מי שרוצה לגור בחלק שלי, מתחייב לחתום קודם על האמנה. ומי שלא רוצה? מי שלא רוצה, שיגור בדרום צור ויעשה מה שבראש שלו. בלי חוקים? בלי חוקים ובלי מצוות. בדרום צור, הכל מותר. איזו בחירה קשה. ממש. איך אני אצליח לבחור בין לגור עם החוקים המבאסים של מיקה לבין החלום של כל ילד מאז ומעולם? That one there was a violation, personally I wouldn't have it. אחות שלי לי! אחות של לא. That one there was a violation, personally I wouldn't have it.